ברוכים הבאים לפודקאסט מבינים מעצמת ילדים, הפודקאסט שילמד אתכם לראות את הילדים שלכם בגובה העיניים, להבין אותם מהמקור של הקשיים, לזהות את החוזקות שלהם בתחומי העניין שלהם ולהעצים אותם דרך המקומות שעושים להם טוב. יש לנו הזדמנות אחת להיות ההורים הטובים ביותר שאנחנו יכולים להיות ולעזור לילדים שלנו לממש את הפוטנציאל הטמון בהם, לא להסתרך מאחור ולהפוך למנהיגים מסוגלים בבית הספר. מוכנים? בואו נתחיל. אז בפרק של היום אנחנו נפתח בליבה של הכל ובמרכז של הכל, במקור שממנו העצמה נובעת בראש ובראשונה. ניחשתם? הדימוי העצמי. הדימוי העצמי שלנו הוא בעצם ארגז המאפיינים שילד מייחס לעצמו, שאנחנו מייחסים לעצמנו. היופי בדימוי עצמי הוא שארגז הכלים הזה הוא למעשה די בלתי נדלה, הוא למעשה אינסופי. זאת אומרת שאנחנו יכולים לגור בתוך אותו ארגז, מאפיינים חיוביים, מאפיינים שליליים, אנחנו יכולים חכם, יפה, מצחיק, מצד שני יכולים באותה מידה גם מכוער, לא חברותי, לא מצחיק, טיפש, לא אהוב. והדימוי העצמי למעשה מאפשר לנו לבנות את האני הכולל השלם שלי. בעצם ככה אני מבטא את הרגשות שלי אחר כך הלכה למעשה, כי אם בדימוי העצמי שלי, בתוך ארגז הכלים הזה, אני מייחס לעצמי לשם הדוגמה את המאפיין אני חכם, אז אני אתבטא יותר בכיתה לשם הדוגמה, כי אני ארגיש שאני חכם ויש לי מה לומר. אם אני מרגיש מאידך שאני מכוער, אז אני אתבייש לצאת החוצה עם חברים, או שאני אתלבש בצורה שהיא לא כל כך מטופחת, כי בין כה וכה בראש שלי אני מרגיש שאני מכוער. ולכן הדימוי העצמי הזה ממש עובד כמו קסם, כי הוא הליבה לכל מה שקשור בהעצמת ילדים. וזה היופי. היופי הוא שאנחנו יכולים ללמד את הילדים איך לרכוש מאפיינים חיוביים לתוך ארגז הכלים הזה. אז מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נדבר בעצם על 6 מימדי הדימוי העצמי. יש לנו 6 מימדים לדימוי העצמי. כל אחד מה6 מימדים האלו מתבטא בצורה אחרת, וביחד הם מרכיבים את הדימוי העצמי השלם. הדימוי העצמי השלם הזה, חשוב לדעת לפרק אותו, בגלל להעצים דימוי עצמי כשלעצמו, להעצים ילד בדימוי העצמי שלו באופן כוללני, זה דבר שהוא מאוד מאוד קשה. אנחנו רוצים לנסות להבין איפה הילד מתקשה. באיזה מימד של הדימוי העצמי הוא חווה קושי. איזה מימד מהדימוי העצמי הזה הוא שלילי, אוקיי? ורק ככה אנחנו נוכל בעצם לקדם את זה לעבר דימוי עצמי שהוא חיובי יותר. אז בואו נתחיל. אז מימד הראשון של הדימוי העצמי זה המימד הפיזי שכולנו מכירים אותו היטב, הידוע גם בשמו דימוי גוף, נכון? זה בעצם המאפיינים שילד מייחס לגבי המראה שלו, כמה הוא שמן או רזה, האם הוא מתלבש יפה או לא יפה, האם השיער שלו יפה או מכוער, האם קל לסדר את עצמו בבוקר, או שהוא מתקשה כל הזמן לסדר את עצמו כי הוא נלחם במראה שלו, וזה לא באמת בגלל שהשיער לא תמיד עומד, או שהמסרק לא תמיד מחליק, אלא הרבה פעמים זה בגלל ששוב, בראש של אותו ילד, השיער שלו בעייתי, אז ימשיך להילחם עם זה, ולא יצליח לראות את הנקודה החיובית במתי השיער שלו יפה. סתם לשם הדוגמה. אז זה המימד הפיזי. יש לנו את המימד הפסיכולוגי האישי, שזה בעצם המאפיינים שילד מייחס לעצמו. זה יכול להיות אני חכם, אני חברותי, אני שווה ערך. לרוב המימד הזה של הדימוי הפסיכולוגי יותר מדבר על כמה אני מרגיש שווה ערך, כמה אני יותר טוב או פחות טוב ממה שהייתי אתמול, כמה אני... זה בעצם מימד כזה של התפתחות אישית. המימד השלישי שלנו זה המימד האינטלקטואלי. מימד החוכמה, שזה בעצם בא ואומר כמה אני חכם, כמה אני מרגיש שאני משכיל, כמה אני מבין בתחומים מסוימים. אצל ילד זה הרבה פעמים מתבטא בתחומי העניין שלו, כמו למשל משחקי וידאו, גיימינג, כמה אני מקצועי בזה. ככל שאני מבין יותר במשחק, ואני יכול לדבר עליו בצורה יותר פתוחה ונינוחה, ועם כושר ביטוי גבוה יותר מול חברים שלי, זה בגלל שאני מרגיש שאני מקצועי ואני מבין על מה אני מדבר. אוקיי? אז זה לגבי המימד של החוכמה, זה כולל בתוכו מימד האינטלקטואלי גם את היכולת להתבטא בכיתה טוב יותר, להכין שיעורי בית ביותר קלות, כי אני מאמין ביכולת שלי ובכך שאני מבין את החומר. זה היה המימד השלישי. יש לנו את המימד תקשורתי, שהוא מתבטא בשני מובנים. יש לנו את התת מימד החברתי ואת התת מימד הטכני. זאת אומרת שכמה אני בעצם מצליח לתקשר עם חברים שלי במימד הבין אישי, זה מיומנויות חברתיות, הבנת סיטואציות חברתיות, יצירת קשרים חברתיים בשימור שלהם, ויש לנו את הפן הטכני, שזה במקום בן אדם לחברו, בן אדם למכונה. כמה אני מצליח לתקשר את המסוגלות שלי כלפי עבודה עם מחשב, עם משחק, עם, לא יודע, קרתה לילד איזושהי בעיה במשחק. דבר נפוץ שקורה המון בימינו. במשחק הגיימינג שלו, גיימינג זה חלק מרכזי מהעולם שלהם, וגם על זה נעשה פרק נפרד. אבל קרתה שם איזושהי בעיה, המשחק לא עובד, המשחק קורס, אני לא יודע מה קורה שם. איך הילד מצליח לתקשר עם המכונה במרכאות? האם הוא מתעצבן, סוגר את המחשב, מוחק את המשחק? האם הוא נכנס
נכנס לגוגל ומנסה למצוא פתרונות חלופיים שיעזרו לו לפתור את אותה בעיה. אז יש פה באמת פרמטר מאוד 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 חשוב, שנוגע ליכולת לתקשר את הקשיים שלי, או את הדרך, את דפוס הפעולה, את הדרך שבה אני פותר בעיות, בין אם זה עם החברה שסביבי, או עם מכונה שנמצאת מולי, שזה יכול להיות מחשב, אקסבוקס, פלייסטיישן, פלאפון וכדומה. יש לנו את המימד החמישי, המימד המגדרי, המיני. כמה אני מרגיש בנוח לבצע פעולות מסוימות כשזה נוגע וקשור למגדר שלי. הרבה פעמים למשל טוב, היום זה קצת יותר נפוץ, אנחנו רואים למשל בנות שמשחקות כדורסל וכדורגל, בעבר זה היה קצת פחות נפוץ, אז סתם לשם הדוגמה, אם אני עכשיו ילדה שנכנסת למגרש, איך אני מרגישה עם זה שאני נכנס עכשיו למגרש שכולו מפוצץ בנים? איך אני מתפקדת? האם אני באה בגאווה בראש מורם, מרעם ומפגינה יכולות כמו כל אחד אחר? או שאני מתכנסת בתוך עצמי, מרגישה לא שייכת, לא רצויה, אולי יוצאת מהמגרש, אולי הולכת, תופסת לי איזה פינה בתוך המגרש, חלילה לא להפריע לקבוצת הבנים הזו. זאת אומרת, כמה החשיבה שלי על עצמי ברמה המגדרית, בזה שאני ילדה, פוגע ביכולת שלי לעשות דברים שאני אוהבת, שהם לא בהכרח, בוא נקרא לזה במרכאות, שייכים לעולם הנשי, אלא יש בו רוב גברי. למרות ששוב, הכל פתוח, זה פשוט באמת דפוס חשיבה מקדם שאנחנו צריכים להכיל לילדים שלנו, ונדבר גם על הנחלה של דפוסי חשיבה מקדמים. המימד האחרון הוא המימד המוסרי, מערכת הערכים, העקרונות והאמונות שלי. כמה אני מרגיש שאני עושה את הדבר הנכון. לשם הדוגמה, אני רואה בבית הספר שני חברים נקלעים למריבה אלימה שכוללת מכות. מה אני עושה? עוזר לאחד החברים להרביץ לילד שאני פחות אוהב, או שאני מנסה להפריד אותם, או שאני מנסה לקרוא לאיזשהו גורם סמכותי, או מנסה לגייס ילדים שיעזרו לי להרחיק אותם אם אני לא מצליח לבדי. אז בעצם המימד הזה, המימד המוסרי, מדבר על המצפון שלי, על מערכת הערכים והעקרונות שלי, וכמה אני עושה את הדבר הנכון בזמן הנכון, שיגרום לי להרגיש טוב עם עצמי, ויגרום לי להרגיש טוב עם הסביבה שלי. אז דיברנו פה על 6 מימדים של הדימוי העצמי, ואני רוצה שאנחנו ננסה לתת איזושהי דוגמה. אוקיי? אני אוהב לקחת את הדוגמה של הילד שמשחק כדורסל. בואו ניקח את הילד שמשחק כדורסל, ובעצם נפרק את הדימוי העצמי שלו לכל 6 המימדים. כי אמרנו שאנחנו רוצים הרי לדעת איפה בדיוק הילד מתקשה, כדי להצליח לעזור לו לשפר את הדימוי העצמי. כי לבוא ולומר על הילד שלך דימוי עצמי שלילי, זאת לא חוכמה. אז ככה, בואו נתחיל בדימוי הראשון, המימד הפיזי, אוקיי? המימד של דימוי הגוף. ילד נכנס עם כדורסל לתוך המגרש. אבל הילד הזה לבוש בג'קט מאוד מאוד רחב שמנסה, וקיץ, כן? והג'קט הזה ממש כאילו גדול עליו, וכל הילדים רצים עם גופיות ורואים את הידיים שלהם ואת השרירים שלהם ואת הרגליים והכל. ורק הילד הזה לבוש מאוד מאוד ארוך. אנחנו יכולים להסיק מזה על ילד כזה, שאם הוא בא בלבוש כזה בחום של הקיץ, כנראה שיש שם איזשהו קושי באיך שהוא מקבל את הגוף שלו, או כמה שהוא אוהב את הגוף שלו. אז הוא מנסה, אולי הוא רזה מדי, ולכן הוא שם על עצמו איזשהו סוודר רחב מאוד. היה לי חניך כזה שהיה הולך כל הזמן עם סוודרים רחבים על הגוף שלו, בימים חמים במגרש, והיה ברור שיש שם איזשהו משהו של קושי של קבלת הגוף שלו, הוא מרגיש רזה מדי. אוקיי? זה יכול ללכת גם לכיוון ההפוך דרך אגב. אתם תשימו לב שילדים שהם במשקל יתר, והם לא כל כך אוהבים את הרעיון הזה שהם במשקל יתר, אז הם לרוב יתלבשו בבגדים שהם גדולים יותר, זרוקים כאלו. כל הבגדים הזרוקים לרוב יאפיינו ילדים שהם במשקל גבוה יותר, כי הם לא רוצים שהבטן תבלוט או דברים כאלו ואחרים, ולכן הם מנסים להסתיר או למזער את המימד הגופני הזה. אוקיי? יש לנו את המימד האישי, הפסיכולוגי. ילד נכנס למגרש, איך הוא מרגיש עם עצמו כשהוא נכנס למגרש? הוא מרגיש גאה בעצמו, הולך עם ראש מורם, נכנס למגרש, מחייך לאנשים שסביבו, מרגיש בעל ערך, מרגיש טוב, מרגיש שאוהבים אותו, מרגיש חברותי, מרגיש שיכול להסתדר. שוב, תזכרו, המימד האישי הרבה פעמים גם כולל בתוכו מאפיינים משאר המימדים, זה כמו מימד אב כזה. המימד הפסיכולוגי והמימד הפיזיים, לרוב שני המימדים העיקריים, ולכן עליהם אנחנו גם שומעים הכי הרבה. על איך ילד מרגיש מול עצמו ומול הסביבה, ואיך ילד תופס פיזית את עצמו, ואיך שהסביבה תופסת אותו, שמן, רזה וכו'. לכן אלו הממדים של הרוב, אנחנו נראה אותם, הם יהיו יותר דומיננטיים, כי אלו הממדים העיקריים, אלו האב מימדים נקרא לזה. יש לנו את המימד האינטלקטואלי. הילד עכשיו שחק עם חברים, והוא רואה ילד שלא קולע טוב, או שלא זורק טוב, או לא אוחז טוב את הכדור. האם הוא מרגיש מספיק בטוח בעצמו לבוא ולהסביר לו מה הוא עושה לא נכון, להסביר לילד הזה שלא מחזיק טוב את הכדור, או שלא זורק טוב את הכדור לסל. מה אתה עושה לא נכון? איך אפשר
לפתור את זה, איך אתה יכול להחזיק את הכדור, מאיפה כדאי לך לזרוק. ילד שיבוא ויסביר לילד אחר וייתן לו פידבק ויראה לו איך אפשר לשפר את המסוגלות ואת היכולות שלו, הוא ילד שהמימד האינטלקטואלי שלו הוא מאוד מאוד חיובי, אוקיי? הוא מאוד חזק. יש לנו את המימד המגדרי. הילד הזה, טוב, פה הרבה יותר קל לנו להבין את זה עם ילדה, אבל בואו נניח שאנחנו לוקחים את הילד, אוקיי? ונניח הילד הזה מגיע למגרש, והפעם דווקא להפתעתו אין שם כמות עמוסה של בנים, יש שם קבוצת בנות שבא לשחק כדורסל. האם הילד הזה ירגיש בנוח כבן להשתלב בתוך קבוצה של בנות? במיוחד בגילאים הצעירים יותר, ששם הבנות זה יחסר הרבה פעמים בשביל הבנים, אוקיי? ועד שהם לומדים ככה להתחבר ולהיקשר בין מגדרים, לרוב בנים הם בנים ובנות עם בנות. אני מדבר על הגילאים הצעירים, גיל ההתבגרות הצעירה שבו אני מתמחה, שזה 8 עד 13. שם אנחנו שומעים המון פעמים שבנות זה איכסה ובנים זה איכסה, וכל אחד מהצד שלו. האם אני כבן מצליח להרגיש בנוח לבוא ולבקש מקבוצת בנות? אפשר לשחק איתכן? אפשר להשתלב איתכן? כשילד, הרבה פעמים אנחנו רואים את הילד הזה שיש לו המון חברות ואין לו המון חברים, נכון? אתם מכירים את זה? ילדים שיש להם המון חברות בנות, או בנות שיש להן המון חברים בנים. אז אלו ילדים בדרך כלל שהמימד המגדרי מאוד חיובי ומאוד חזק אצלם, כי הם מרגישים בנוח להשתלב עם המגדר האחר, והם הרבה יותר בוגרים בפן הזה מילדים אחרים, ולכן הם מצליחים לגייס איזושהי תפיסה יותר בריאה ומקדמת לגבי, אני יכול להשתלב גם עם הצד השני, ופה זאת מילה קטנה שאני רוצה לזרוק עליכם, ההורים היקרים שמאזינים לי, הרבה פעמים אני מקבל איזושהי בקשה מההורה, כשאני חונך ילד מסוים, שהוא רוצה שהילד הזה ישתלב יותר עם בנים. אני פחות מסכים עם האמירה הזו. אין בעיה שילד ישתלב יותר חברתית, את זה כולנו רוצים. אנחנו לא רוצים ילד שתקוע כל היום במסך, אנחנו רוצים איזון, ואגב גם על זה נדבר, על האיזון שבין מסך לבין החיים החברתיים, גם על זה נעשה פרק, אבל בתכלס, ילד יכול שיהיו לו חברות בנות, זה ממש בסדר. בדיוק כמו שילדה יכולה שיהיו לו חברים בנים, אנחנו לא חייבים כל הזמן שבנים יהיו עם בנים ובנות יהיו עם בנות, כי יש לנו איזושהי דעה קדומה בדבר הזה, שילד שמסתובב רק עם בנות, אז הוא פחות מקובל. מותר שלילד יהיו חברות בנות, מותר שלבנות יהיו חברים בנים, בסופו של דבר החברה שלנו היא חברה כוללנית, היא מכילה בתוכה בנים ובנות, ובין אם נרצה, ובין אם לא נרצה, בסופו של דבר, בנים יתחברו גם לבנים, ובנות יתקשרו גם עם בנות, אין ברירה. יכול להיות שכל חייו הילד ירגיש יותר טוב עם בנות. אתם יודעים משהו? אני מרגיש הרבה יותר בנוח בחברת נשים מאשר בחברת גברים, בגלל שכשהייתי ילד עברתי התעללויות מאוד קשות על ידי בנים, נוצרה בי איזושהי, נקרא לזה צלקת, או איזושהי סלידה מלהיות בקרבת בנים. אני מרגיש הרבה יותר בנוח כשאני נמצא בקרבת בנות. זאת הסיבה שכל המנטוריות שלי בחיים העסקיים שלי היו בנות. זאת הסיבה שכשאני נמצא במפגש חברתי, הרבה יותר קל לי להיות אני סביב בנות, ולפעמים סביב בנים אני מוצא את עצמי קצת עצור, וזה משהו שגם אני היום עובד עליו, כי דימוי עצמי הוא משהו שהעבודה עליו אף פעם לא נגמרת. אנחנו תמיד מנסים לאהוב את עצמנו יותר, ולהתחבר לעצמנו יותר, ולהיות נוכחים בתוך הגוף שלנו ובתוך הראש שלנו יותר, וזו עבודה שהיא בלתי פוסקת. אוקיי? אז זה לגבי המימד המגדרי, אוקיי? כמה הילד מרגיש בנוח להיות בחברת בנות, או כמה בת מרגישה בנוח להיות בחברת ילדים בנים. יש לנו את המימד המוסרי. המימד המוסרי בא ואומר כמה אני עושה את הדבר הנכון. אני נמצא עכשיו במשחק הכדורסל, ואחד הילדים רימה. וילדים תנו לי לספר לכם משהו במיוחד בגילאים של 8 עד 13 מניסיון. הם שונאים רמאות, הם שונאים חוסר הוגנות, זה משגע אותם, זה מטריף אותם, עד רמה שזה יכול לגרום לילד הכי שקט בעולם להתפוצץ. אז כמה בעצם אני בא ויודע להתנהל עם מצבים מוסריים לא תקינים. למשל, ילד בא ורימה, האם אני בא ואני מסביר לו למה זה לא בסדר, או שזה פוגע בכיף ובאיכות של המשחק, זו דרך מאוד בוגרת ומוסרית להתמודד עם הדבר הזה. דרך פחות בוגרת ומוסרית, למשל ילד שאצלו המימד המוסרי יהיה יותר חלש ושלילי, או שינסה לרמות גם בעצמו כדי לנקום. הרבה פעמים הילדים אלו שמחפשים לנקום, שעשו להם משהו לא בסדר, אז אני אחזיר לו. אתם מכירים את זה? אלו ילדים שהמימד המוסרי שלהם הוא מאוד שלילי וחלש, ואותו אנחנו רוצים לפתח. אז למשל במגרש, אם ילד מנסה לרמות בחזרה, אז זה מראה על מימד מוסרי חלש. אם ילד מפוצץ את המשחק, לא רוצה לשחק, הוא מרמה, לא רוצה לשחק, זה גם ילד שהמימד המוסרי שלו חלש, כי במקום להתמודד ולהסביר לילד או לתקן את הילד השני, הוא הורס לעצמו, על ידי זה שהוא לא רוצה להשתתף במשחק. אז זה לגבי המימד המוסרי. והמימד האחרון, יש לנו את המימד התקשורתי, בין אדם לחברו, בין אדם למכונה.
האם אני שחקן קבוצתי טוב? האם אני משחק עם הקבוצה, מבין ורואה שיש פה ילדים עם גם רצונות ושאיפות להצליח במשחק הזה בדיוק כמוני, ואני מוסר להם, משחק איתם בשיתוף פעולה ועובד בעבודת צוות, או שאני לגמרי לבדי, מה שנקרא זאב בודד. את זה אנחנו רואים הרבה פעמים בכדורגל. אני שם לב ששם בתחום העניין הזה אצל ילדים, הדגש הזה של המימד התקשורתי הוא מאוד חזק, שאנחנו רואים הרבה פעמים ילד שלוקח את הכדור והוא מקבל אופוריה כזאת, והוא רץ, מנסה לבעוט, אבל כשהוא מפספס, אנחנו רואים את חברי הקבוצה שלו ממש מתבאסים עליו. וואי, למה אתה לא מוסר? ראינו פה, הייתי פנוי. אנחנו רואים את זה הרבה פעמים בכדורגל, כי כדורגל זה משחק שכל שחקן רוצה להרגיש מאוד דומיננטי בו, ובגילאים הצעירים, פה חשוב לי גם להצביע על איזושהי נקודה מעניינת, שבגילאים האלה של 8 עד 13, ילד עוד לא פיתח לחלוטין את החשיבה המופשטת שלו, מה שנקרא חשיבה אבסטרקטית, במונח המקצועי. מה שזה אומר בין השאר, זה אומר שילד רואה את הדברים בראייה של שחור או לבן, אין אפור באמצע. וזה אומר שהרבה פעמים כשאני רוצה להרגיש שאני שחקן טוב, או שאני מסוגל במשחק מסוים, או שאני כולי all in, ואני רץ לבד וכובש לבד והכל, או שאם מסרתי כדור, אז אני מוותר על כמה שאני טוב, אני מוותר על היכולת שלי להכניס גול, ועל הפוטנציאל שלי להיות שחקן המרכזי פה במגרש. אז את הראייה הזאת, החשיבה הזאת, המופשטת, ילדים מפתחים הרבה פעמים בגילאים, אחרי גיל 13, מתחילים טיפה יותר להבשיל לזה. ולכן מה שאנחנו רוצים להבין זה שני דברים. אחד, מוח של ילד בין 8 עד 13 עדיין לא לגמרי בנוי לחשיבה מופשטת, אז לא לכעוס על ילדים שמתקשים קצת לפתח מיומנויות חברתיות ולראות את התמונה הכוללת. דבר שני, זה גם לא לתת לדבר הזה להגיד לעצמנו, אוקיי, אז ילד עוד לא פיתח את החשיבה המופשטת, אז אני אתן לו לעשות מה שהוא רוצה חברתית. אנחנו כן צריכים ורוצים להיות יד מכוונת בדבר הזה, ככל שאנחנו נעזור לילד לגייס חשיבה מופשטת, גם כשהמוח שלו עוד לא לגמרי בנוי להפנים ולהכיל את הדבר הזה, אנחנו נזרז את היכולת של ילד לפתח חשיבה מופשטת. זאת אומרת, אנחנו גורמים לילד לפתח חשיבה מופשטת כמה שיותר מהר, כי אנחנו שמים על זה דגש, ובעצם מאתגרים את המוח שלו ליצור את החיבורים הנוירולוגיים, ולפתח חשיבה מופשטת שהיא ראייה כוללנית יותר, שרואה את החברה ולא רק את עצמי. אוקיי? אז יש לנו פה את 6 מימדים של הדימוי העצמי, שמתבטאים אצל ילד שמשחק כדורסל לשם הדוגמה שנתנו. הבנו מהו הדימוי העצמי. הדימוי העצמי הוא הארגז הזה של המאפיינים שילד מייחס לעצמו, מה שאני חושב על עצמי, או מה שאני חושב שאחרים חושבים עליי, איך בעצם אני רואה את עצמי, ואיך בעצם הסביבה שלי רואה אותי. הבנו שככל שמימדי הדימוי העצמי שלנו יהיו חיוביים יותר, יש לנו 6 מימדים, ככל שנדע להצביע עליהם, ולפתח את המימדים החלשים יותר, כך נוכל ליצור דימוי עצמי כוללני חיובי יותר, כי מאוד קשה לבוא ולומר, לילד יש דימוי עצמי שלילי, צריכים להבין מה שם בדיוק לא מספיק חיובי. ואותו אנחנו רוצים לשפר, ועליו אנחנו רוצים להתקדם. אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שהייתם איתי פה בפודקאסט שלי. אני ממש מודה לכם על הזמן שלכם ועל הנוכחות שלכם ועל ההקשבה שלכם. אני מקווה שלמדתם משהו חדש. תדרגו את הפודקאסט הזה בספוטיפיי אם אהבתם, ואתם מוזמנים לשלוח לי גם הודעות באינסטגרם. אני אשים את הקישור לאינסטגרם שלי ממש פה למטה. אתם מוזמנים לשלוח לי הודעות, לספר לי איך אהבתם את הפרק, מה למדתם, מה לקחתם. אם יש לכם שאלה לגבי הדימוי העצמי או 6 המימדים שלו, בבקשה מכם תכתבו לי, תשתפו אותי, אני פה כדי לענות לכם על כל שאלה. אוהב אתכם מאוד ומאחל לכם המשך שבוע מקסים, סוף שבוע מקסים, תלוי מתי אתם שומעים את זה. דניאל שחר, להתראות.